אלן HPE. אני שון שון, יועץ ארגוני, ואני בדרך אל... נהג עם הפלאפון, עמוד בצד. אלן HPE, אני שון שון, יועץ ארגוני, ואני בדרך אליכם ללמד אתכם איך עושים כמה שפחות טעויות. בחור עם הפלאפון, עמוד בצד. אני לא בא אותו בכלל, מה אתה רוצה? אלן, יש מקום לחנות? מלא חניה. למה כתוב שהכל תפוס? כי זה תוכנה של דל. אה. סליחה, איפה השירותים? שם, אפשר לדבר. תודה. אני הולך עכשיו לפגוש את המנכ"ל של ה-HPE, הראיס, אל פרזידנטה, האיש שהביא אותי לפה. אני לא מאמין שימון גרשון, שחקן הפועל תל אביב, נבחרת ישראל, בית"ר ירושלים, ועכשיו מנכ"ל HPE. תגיד, אתה עזבת את להקת המשולש? רק בשביל לנהל את החברה הזאת? איזה משולש? אני כבר 17 שנים פה בחברה. נו, בחיית, שימון, בחיית, תן את הפזמון של הלהיט היחידי של המשולש. ותמיד אז איתי, מחכה שאחזור, ואני כמו שיקור, מחפש את... אוי, תראה, אני סבוך, כולי מתרגשת, תראה מה זה, יואו, יואו. אחי, אני מצטער, אבל אני לא שימון גרשון. אני אורי ברגמן, מנכ"ל HPE ישראל. טוב, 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 נזרום איתך, שימון, נזרום איתך, טוב, בסדר. דרך אגב, איך הגעת אליי? מקופון. שזה לא ידאיג אותך. יש לי המון ניסיון, אני יעצתי לקודק, לטאור רקורדס, לאינבל אור, לג'קו אייזנברג. הנה, הצלחה לא מתווכחים, חביבי. אני הולך להסתובב במשרדים כמה שעות, עד תרגיש את השינוי, אבל אני רוצה להתחיל. עם תרגיל קטן. הדבר הכי חשוב שהעובדים צריכים לדעת, זה שהם יכולים לסמוך על המנכ"ל שלהם. ועל המנכ"ל הזה! אתם יכולים לסמוך. ואני הולך להכריח לכם את זה. בדרך מאוד, מאוד מוחשית. תגיד, אני הבנתי שאתם עוסקים באבטחת מידע. אז תקשיב, אני צריך לעשות טובה קטנה. אני העליתי כמה תמונות. אתה יודע, לענן, גבוה לי. תמונות אירון. מה פתאום? תמונות שלי מחופש לאלזה. מה נסגר איתך, בן אדם? מתקיים פה עכשיו דיון מאוד חשוב וגורלי לעתידה של החברה. בעד או נגד? טוסטר למטבח. קייס נאמבר איז 00. עם מי אתה מדבר? עם הודו. ככה אתה מצפה שהודי יבין אותך? יצ'ק את דנה. יצ'ק את דנה. דנה כמה. צ'ורי צ'ורי הם גורי סה פיאר קרנגה צ'ופקה צ'ופקה דלקי באטה יאר קרנגה! תיקה תיקה, צ'אטי צ'אטי, מנגולסי, שיבה שיבה. זהו, תיקן את התקלה? לא, ניתק. אוי מיי גוד, השם ירחם! יש פה דוקטור? יש פה דוקטור? כן, כן, אתה קראת לדוקטור? אתה דוקטור? אני דוקטור לכלכלה. אתה יכול לעזור לו בכל זאת? אחי, אל תשקיע בביטקוין. שכמה קיבלתי? אלה מוצרי האבטחה המתקדמים שלכם, אה? אנחנו מקבלים פה חבילות אישיות באלי אקספרס. שלום. רגע, אתה עובד? אני עובד חדש. עובד חדש? לא מגיע לך אוכל. תתפלא שמישהו יפול משהו מהמגש. אז מה אני אעשה? תוציא אותו לבד, כמו כל שאר העובדים החדשים. את לוקחת פירות לחדר אוכל? לא, לא, זה לעמדה שלי. קח מהר שלא ייגמר. יש לך עוד, יש לך עוד, יש לך עוד. סע, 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 עד הגזר, עד הגזר. אצלך על משהו. תראה, אחד העובדים שלי מתחתן. כמה לדעתך לתת לו בצ'ק? תראה, עצה שלי, תן לו צ'ק שוטף פלוס 90. קודם תראה שזה מסתדר. תראי, אני דיברתי עם כל העובדים. כולם אמרו לי שכיף, מספק, מעניין, מכניס. זה לא. אבל כל השאר לגמרי כן. תדע לך שיש לי המון כבוד למחשבים. שהעכבר שלי מת, קברת אותו במכון ויצמן. שלום.
נעים מאוד. נעים מאוד. בא לך להצטרף לקבוצת שומרי המשקל שלנו? איזה שומרי משקל? אני לא אכלתי פה כלום מהבוקר. אלא עובד חדש אסור לאכול. לקחו את כל הפירות מהמטבח. אין טארטיק שאני אוהב. אני ירדתי פה 10 קילו. מה, אני זויה? ויש לי פיפי. אני באתי מסת אוזניים. זה לא נורמלי מה שאתם עושים. היה לי הכבוד להיות אתכם פה היום, להרגיש אתכם, להרגיש איתכם. אני מקווה שלמדתם משהו, אולי כן, אולי לא, אבל אני מקווה שתזכרו דבר אחד, שיש לכם פה מנכ"ל שלא ייתן לאף אחד מכם, אף פעם, ליפול. יאללה, אפשר לחזור לעבוד. קומסי! לא, לא, זה רגע. היי, אתה... זה פיפי! יאו! ולמנכ"ל הזה! אתם... תעשו אותו לבד! אל תשקיע בביטקוין. כל הקריפטו רק ביטקוין! זה לא. מי אתה? מלי לוי? לא.